ובכן, אחד הטיעונים המרכזיים שלי נגד השמאל הקיצוני, הוא במיוחד השומר הצעיר, מפ"ם אמא אבא של מרץ, זה שכל המרגלים, או כמעט כולם, וכל הבוגדים שהורשעו ככאלה בבתי המשפט במדינת ישראל, מוצאם בשומר הצעיר מפ"ם. והנה, ממש בימים אלה, מסתבר שנפלה לידי הפשקביל ידיעות אחרונות רשימה של כמה וכמה מרגלים ובוגדים ישראליים שמכרו את נפשם לשטן האדום הטמא, ותמורת בצע כסף ריגלו למען הקג"ב. ביניהם 3 חברי כנסת. עכשיו, את ראשי הייתי מוכן לתת שברגע שאומרים שהיו 3 חברי כנסת שריגלו למען הקג"ב, ולגבי הקג"ב צריך לומר שבהיבטים רבים הוא גרוע 10 מונים מהגסטאפו. כי הדם על הידיים של הקג"ב הוא מעשרות על גבי עשרות מיליונים של אנשים. עשרות על גבי עשרות מיליוני אנשים. מעשה הטבח של הקג"ב לאורך 72 שנות טרור אדום בברית המועצות, הם ככל הנראה, יחד עם הפשע של השמדתו של העם היהודי, הם הפשעים החמורים ביותר שנעשו בידי אדם בהיסטוריה האנושית. אפשר גם לצרף לזה את המהפכה התרבותית בסין, שגם כן קטלה חייהם של 10 מיליונים סינים אומללים. והנה, כאשר מתברר שיש 3 חברי כנסת שריגלו בעבר עבור הקג"ב, אין דרך בעולם שלפחות אחד מהם לא יהיה איש השומר הצעיר מפ"ם. ואכן מתברר שאלעזר גרנות, לא פחות ולא יותר, היה סוכן של הקג"ב בהיותו חבר כנסת בכנסת ישראל. עבד כסוכן בזוי, נמוך ושפל של הקג"ב, וקיבל כסף על זה. 2 האחרים לא פרסמו את שמותיהם, אבל דבר אחד לא יכול להיות ספק, הם באים מהשמאל, הם לא מתנועת החירות דאז, לא מהציונים הכלליים, רק מהשמאל הם יכולים לבוא, משום מקום אחר, כי כמו שהרוב של אלה שהורשעו בריגול ובגידה על ידי בתי המשפט של מדינת ישראל, וריגול ובגידה זה תמיד למען הערבים או למען ברית המועצות, כן? כמו שהרוב הם מאנשי השומר הצעיר מפ"ם, ככה כולם, ללא יוצא מן הכלל, הם אנשי שמאל. כולם, אין אחד, ואני אומר לכם, אני ערב בראשי, שהשניים האחרים, ששמם עוד לא פורסם, הם או גם מהשומר הצעיר מפ"ם, או ממק"י, שמבחינה מרקסיסטית בולשביקית היא אחות תאומה לחלוטין לשומר הצעיר מפ"ם, ומה שמבדיל ביניהם זה שהשומר הצעיר מפ"ם לפחות עשה התיישבות בארץ ישראל, והקים כאן למעלה מ80 קיבוצים, שכמעט כולם כבר לא קיימים כיום, וברור ומובן מדוע כקיבוצים, אבל אין ספק הוא עשה התיישבות בכל רחבי ארץ ישראל, ואילו מק"י בגלגול הקודם של ה-PKP, פלסטינר קומוניסטי שפרטאי, עשתה הכל, כמו שהשומר הצעיר היום נלחם נגד התיישבות של יהודים בכל רחבי ארץ ישראל. אז זהו, עכשיו מסתבר שיש גם אלוף בצה"ל שהיה מרגל בוגד שפל שעבור הקג"ב, שמו לא פורסם,
פורסם רק שזמן קצר לאחר שהדבר הזה נחשף והובא לידיעתו של בן גוריון, אז הוא פטר אותנו מהנוכחות שלו בעולם הזה, אבל אני מבטיח לכם שהוא גם כן בא מן השמאל, כמו כל אלה שגם שמותיהם לא פורסמו, שריגלו למען הקג"ב והיו סוכנים של הקג"ב בתעשייה האווירית וביתר התעשיות הביטחוניות ובעניינים רגישים מאוד אחרים במדינת ישראל. כולם, אבל כולם ללא יוצא מן הכלל אחד, באו, באים ובעתיד יבואו מהשמאל.